אז אני אגיד לך מה, אנחנו מתקרבים בעיניי לנקודה שבה אנחנו צריכים לבחור בין ארצות הברית לבין הקיום שלנו. הנשיא ביידן, נשיא העולם החופשי, הופך להיות מחרב העולם החופשי. אני אומרת את זה בצורה הכי חד משמעית שאפשר. המדיניות של האמריקאים במזרח התיכון מאז אובמה היא מופקרת. היא פירקה את כל ההסדרים במזרח התיכון. היא העלתה פה כוחות רשע שמאיימים על העולם. היא נתנה לאסלאם הקיצוני כוח להשתלט גם באירופה וגם מה שאנחנו רואים בארצות הברית שמתחיל לתפוס יותר ויותר תאוצה. זאת המדיניות שמוביל הנשיא ביידן, ואני חייבת להגיד, זה לא הוא לבד, אלא זה האדמיניסטרציה של אובמה, שמעורבת באופן עמוק ביותר בניהול של המחדל המתמשך הזה במזרח התיכון. אין ספק שהוא. עכשיו, אני מצפה לתשובות, לא מאובמה ולא מביידן, שאין לי שום ציפיות מהם, יש לי ציפיות רק מהמנהיגים שלי. ולכן אני אומרת, אני מצפה בדיוק למה שמנשה אמר. א', אני מצפה שראש הממשלה יצא לציבור ויגיד מה התוכניות שלנו. אי אפשר להמשיך ככה. שייתן הסברים בקולו ובעברית לציבור ויאפשר שאלות. אבל לצידו חייבים להיות גם חברי הקבינט הנוספים, ואני אגיד רק עוד משפט אחד, אתמול חיים רמון פרסם, עוד תוכנית מטומטמת לחלוטין, סליחה, שגלנט רוצה להביא בפני קבינט המלחמה, שנקראת בועות הומניטריות. עוד מחדל ואסון שגורם לצבא להמשיך לדשדש ומחזק כל פעם מחדש את חמאס. אז אם ראש הממשלה עומד, שיעמדו לצידו כל מקבלי ההחלטות, ויגידו לנו בדיוק מה הם רוצים לעשות ברפיח, ומה הם רוצים לעשות בצפון, כדי שנבין אם עם הקבינט הזה אפשר לנצח, או שהוא לוקח אותנו לאבדון.